אני רוצה לספר לכם, כאשר נהרג רז פרץ, הלכתי לנחם את ההורים. אני הייתי אמור לחתן אותו. חודשיים אחרי, כבר היו אצלי, רשמתי ביומן. כשאני הלכתי לשם, אמרתי ריבונו של עולם, מה אפשר להגיד להורים? דיברתי, נכנסתי, אמרתי להורים ולכלה, שאני רוצה לדבר איתם לבד. אמרתי להם שכתוב שהרוגי מלכות אין בריה יכולה לעמוד במחיצתם. אדם בעולם הזה צריך לעשות כל כך הרבה בשביל שיהיה לו רק חלק לעולם הבא. חלק. אדם שנהרג על קידוש השם רק בגלל שהוא יהודי, המחיצה שהוא נמצא, בעולם שהוא נמצא, זה גבוה מעל גבוה. עד כדי כך שיש נידון בפוסקים בהלכה, שלא צריך להגיד על בחור כזה, על חייל כזה קדיש. לא צריך. כי קדיש מעלה את הנשמה ממדרגה למדרגה. הם לא צריכים, הם כבר נמצאים במדרגה הגבוהה ביותר.